אין לך הרבה ברירה, כי אין לך את האפשרות שום אבות המזון, אם זה פרוסה בבוקר עם קוטג' או עם ממרחת, אין שם שום פרי ושום ירק, אם זה ארוחת צהריים אין בכלל, ואם זה ארוחת ערב אז זה פסטה או קונפלקס עם חלב. ירקות פירות, יותר אנחנו משתמשים לסופה של הסלטים. המראה הזה של ילדים שאוכלים לחם לבן, ממרח שוקולד, פסטה וקורנפלקס קיים בבתים רבים בישראל. הוא מצביע על תופעה הולכת ומתרחבת של מחלות המאפיינות משפחות עניות, כמו סוכרת ולחץ דם, מה שמכביד עוד יותר על הנטל הכלכלי של אותן משפחות. את מסתובבת, ואת רואה מחירים, הלך למות 8 שקל עגבניה, 6 שקל מלפפון, העברה מדברת על הפירות, ענבים, אפרסק, אבטיח, זה דברים שבכלל לא עולים על הדעת, אפילו לא מסתכלים עליהם, כי הם לא נמצאים, בסל המזון שלנו לצערנו. השלכות של תזונה שכזאת בהופעה של מחלות, בהמשך החיים, בהמשך הרחוק, אבל גם בהמשך הקרוב יותר, מחלות מטבוליות, מחלות של סכרת, מחלות של לחץ דם, מחלות של סרטן. יש סרטנים מסוימים שאנחנו יודעים כיום שהם מקושרים בהשמנה, בתזונה לקויה. היום שלי מתחיל, אני קם בבוקר, בודק סוכר, רואה איך הסוכר עלה במהלך הלילה. יש גרף בעצם של המכשיר הזה שמראה לי כל הזמן. ארוחת בוקר, אני צריך למדוד כמה חלב אני שם בקורנפלקס, למדוד, לשקול כמה קורנפלקס אני אוכל. מזריק על זה בהתאם, כמות קבועה בכל בוקר. מתן, שנולד למשפחה בעלת אמצעים כלכליים, נהנה מסל מזון בריא, ומשפחתו יכולה לעמוד בהוצאות הכספיות הרבות, הכרוכות בטיפול במחלת הסוכרת. לחם מחיטה מלאה זה פי 3 מלחם רגיל. לחם רגיל הוא 5 שקלים, 5 ומשהו, ולחם מחיטה מלאה ל-15 זה הכי זול. והלאה. וכן, כל המוצרים שהם עם תחליפי סוכר, הם פי 3 מהמחיר של מוצר רגיל. וכמובן שירקות הפירות זה דבר שתמיד אכלנו בבית, אז אנחנו לא אוספנו יותר, אבל אין ספק שאוכל בריא הוא כמעט פי 3 מהמחיר של אוכל רגיל. לשמור על תזונה בריאה ולאכול פחמות מורכבות, טובות ובריאות, זה סל מאוד יקר. מה שאנחנו מצאנו במחקר שלנו במרכז סטאר, וזה ממצא מבחינתי טרגי, שאין מצב שמשפחה ענייה בישראל יכולה להרשות לעצמה סל מזון בריא. זאת אומרת, היא צריכה להוציא כמעט 2/3 מההכנסה שלה, מההכנסה הכספית שלה, כדי לממן סל מזון בריא. המדינה קובעת את גובה שכר המינימום ואת גובה הבטחת ההכנסה במנותק ממחיר סל המזון הבריא הנחוץ לאזרחיה. במקום שהמדינה תסבסד מזון בריא, היא מסבסדת מזון משמין ורווי סוכר, כאילו במכוון לעודד מחלות. ישראל, לפחות בקרב מדינות ה-OECD, היא המדינה היחידה שיש לה פיקוח על תמחי מזון. זאת אומרת, יש לנו מכשיר שנתון בידי המדינה כדי להוזיל מזונות מסוימים, והמדינה לדעבוני לא משתמשת בצורה נכונה. ואני חושב שזה לא נובע מאיזושהי מזדון, זה פשוט איזו התפתחות היסטורית שאנחנו חיים איתה. היא מפקחת על המזונות הלא נכונים. אלה הלחמים שהמדינה מפקחת על המחירים שלהם, הם לא הלחמים הבריאים. צריך למשל לפקח על לחם מלא. גם הכלי החינוכי שיכול להנחיל הסברה והרגילי אכילה בריאים לילדים ונוער, ספק אם פועל ביעילות. אז בית הספר לא עושה יותר מדי. אין איזה שהן הרצאות מיוחדות, אין אוכל מותאם בקפיטריה, יש משקאות דלי סוכר כי זירו ודברים כאלה, זה משהו שכולם שותים. ילד שבגיל ההתבגרות חווה השמנה, הרבה פעמים הוא מרגיש דחוי, הרבה פעמים לא יזמינו אותו למסיבות, הרבה פעמים יש לו קושי למצוא חן בעיני בני המין השני, אפילו בני אותו מין אם יש לו נטייה מינית חד מינית. מתחיל להיות יותר קשה גם מבחינה חברתית. ילדים כאלה גם לא מתרכזים בלימודים. זאת אומרת, ההפסד שלנו לא רק בבריאות לא נכונה, אנחנו מאבדים חלק מהאפקטיביות של מה שאנחנו משקיעים בהשכלה של הילדים. הם לא מרוכזים, הם לפעמים נעשים אפילו אגרסיביים. שוק העוני הולך ומתהדק על המשפחות העניות. מחלות כמו סוכרת והשמנה פוגעות גם בהיבטים החברתיים, הרגשיים והתעסוקתיים, ומעגל העוני אינו נפרץ. נשאלת השאלה, מה עושה הממשלה לטיפול בבעיה ההולכת ומחריפה, בעיקר בקרב ילדים?
קודם כל, למשרד הבריאות מקדם מדיניות של שינוי סביבת המזון. אם זה הסימון האדום בחזית האריזה על מזונות שיש בהם הרבה סוכר, הרבה נתרן והרבה שומן רווי. אם זה הסימון הירוק על מזונות שיהיו מזונות יותר בריאים. בעצם לשנות את הרכישה בנקודת הרכישה במרכולים למזונות יותר בריאים. לקנות פחות מזונות אדומים, יותר מזונות ירוקים. מזונות שיש עליהם סימון אדום, אי אפשר יהיה לשווק אותם לילדים וגם לבני נוער. אך מסתבר שרפורמת המדבקות האדומות של משרד הבריאות שהייתה אמורה להיכנס לתוקף בינואר 2018 נבלימה על ידי התעשיינים והיבואנים שטוענים שהסימון יעלה את מחירי המזון ויפגע ברמת התחרותיות במשק. עתיד משפחתה של חגית אינו בראש מעייניהם. החלום שלי שאני אצליח לעבור את הכניסה של הסופר ולהרים את הראש למעלה ולהגיד אני יכולה לקנות מה שאני רוצה, יש לי אפשרות. ואני יכולה אפילו לפנק את הילדים שלי היום.